יצחק רבין, זיכרונו לברכה, היה מפקד בפלמ"ח במלחמת השחרור. רבין היה אלוף פיקוד הצפון בצבא ההגנה לישראל. יצחק רבין היה רמטכ"ל במלחמת ששת הימים. רבין היה שגריר בוושינגטון בשלטון של גולדה מאיר. יצחק רבין היה לראש ממשלה אחרי גולדה מאיר. יצחק רבין, זיכרונו לברכה, היה שר הביטחון בתקופת האינתיפאדה הראשונה, ורבין היה לראש ממשלה בתחילת תהליך השלום, תהליך מדיני אוסלו. בתהליך אוסלו היה שינוי במחלוקת. כולנו זוכרים את השיסוי והסתה כלפיו, כלפי רבין. וכידוע, רבין נרצח. יהי זכרו ברוך. אני פונה עכשיו אל מדינת ישראל כולה ועם ישראל כולו. עלינו להתאחד ולהתלכד. עלינו לבנות יחס של אחדות פנימית ושלום בית בתוך מעטפת הלאום, כדי להבטיח שבסופו של הדבר עם ישראל ינצח ומדינת ישראל תנצח. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. תודה רבה. Thank you very much.